משהו שחשוב להתאמן עליו, למי שרוצה להיות יותר ורסטילי במפוחית, זה לא לנגן רק בצורת אחיזה אחת של צלילים בודדים. ואני אסביר למה. כי זה שהמפוחית קטנה זה נחמד, אבל במפוחית החורמטית יש לנו יותר נדלן. עכשיו, אם אנחנו מנגנים בצד אחד בנמוכים, באמצע, ובצד השני, אם אנחנו נגן בפוזיציה אחת, אנחנו צריך להזיז את המפוחית בצורה כזאת, לעשרה חורים. לכרומטית יש עוד שני חורים, או עוד שישה חורים. ובכרומטית היא גם יותר ארוכה. העשרה חורים של הכרומטית יותר ארוכה מהמפוחית כיס. אז מה שאנחנו מקבלים בעצם זה המון תזוזה כל הזמן של המפוחית, ואפשר לצמצם את התזוזה הזאת, בייחוד במעברים מהירים, למי שיכול לנגן ביותר מפוזיציה אחת בפה, לא פוזיציה של אקורדים. זאת אומרת, שאם אני רוצה לנגן את הצד הנמוך של המפוחית, אני יכול לנגן את זה רגיל עם פאקר. אני יכול לנגן גם עם הלשון, שהלשון בא קדימה. במקרים מסוימים זה יותר נחמד, ואני יכול לנגן גם כשהמפוחית מוטט, ואז החלק התחתון של השפה יוצר את המעבר אוויר. שלושת האפשרויות, הלשון קדימה זה הצליל הכי חזק, לא תמיד צריך את זה, והוא גם מלחך קצת את המפוחית, זה יותר עוזר לנגן בחלק מהמקרים, אבל זה לא פוזיטיבית לנגן בה, רק אולי בטרמולו, שזה גם חשוב. אנחנו עוברים למצב של חסימת לשון. אנחנו רוצים לנגן מצד אחד של הפה, הלשון הולכת לצד שני. כשאנחנו מניחים אותה על המפוחית, אוקיי? האוויר יוצא מצד אחד. אותו דבר, בצד שני, הגבוה, אנחנו לא ממש מוציאים את הלשון, אנחנו פשוט מניחים אותה על המפוחית כדי לחסום. אוקיי, אנחנו מנגנים 4-5 חורים, נגיד 4 חורים, 3 חסומים, 1 מנגן, כמו שאתם רואים בכל מיני ציורים, זה נקרא חסימת לשון. מה אנחנו רוצים להתאמן? מה אני מנסה להסביר? שאפשר להתאמן על חלק אחד, נאמר, בצורה לוגית, שליש ראשון של המפוחית, לשון בצד הגבוה, ואצלי זה הפוך, זאת אומרת, לשון בצד ימין, אתם מנגנים בצד שמאל של המפוחית, אחר כך באמצע, מנגנים רגיל, ישר, מאמצע הפה, ולמעלה, לשון בצד שמאל, ומנגנת, והאוויר יוצא מצד ימין. בואו ננסה את זה, כזה פשוט אצלי זה הפוך. אז בואו ננסה, אני מתחיל פה, אני עושה את כל הצלילים, נאמר בלי כיפופים, צליל קדימה. אני יכול להתאמן על אותו דבר עם לשון על החלק הגבוה. זאת אומרת, אני מנגן מהצד הנמוך של הפה. כבר פה יש איזשהו קושי מסוים, מתאמנים הרבה עוברים אותו. עכשיו, הלשון היא בעצם על ההתחלה של המסרק, ואני מנגן מהצד הגבוה של הפה. עכשיו אני אעשה את השילוב, שזה בעצם האימון שאני מדבר עליו, של שינוי מצבים. אני נגן אוקטבה ראשונה לשון גבוהה, אוקטבה השנייה לשון באמצע או נייחת אחורה, ואוקטבה השלישית לשון נמוכה. קצת מבלבל, כשאני מנגן שירים יותר ואני מחליף את הפוזיציה של הפה או לשון בצד הגבוה או רגיל או בצד הנמוך, זה משנה את החשיבה של איך שאני מנגן, זה משנה את העניין שאני בעצם לא חושב על איך שאני מנגן, אלא יותר איך הצליל יצא. למשל, אם אני מנגן את האוקטבה האמצעית, אני יכול עם לשון בגבוה באמצע, נייחת למטה שהפה מנגן בפאקר, או לשון נמוכה. עכשיו עם לשון גבוהה. אני מנסה לעשות שהצליל יהיה יחיד, ובאותו עוצמה וטונליות כמו שאני מנגן את הפוזיציות, את הצורות האחרות, את האמבושורים האחרים. עכשיו באמצע.
במקרה אני יותר רגיל לזה, כי אני מנגן את האקורדים, אז תמיד הלשון היא יותר נמוכה, ואני מנגן מהצד הגבוה, אבל צריך גם להרגיל את הצד השני. אז כשאני עושה את האקורדים, אני בעצם משחרר את הלשון ומחזיר אותה, ואני עדיין מנגן את הסולו בגבוה. עכשיו, באותה מידה, באמצע שיר, אפשר לעשות החלפות מאוד מאוד גבוהות. אם אני מנגן למשל אוקטבה, בעצם הלשון זזה. זה אחרי שאני לומד לשים את הלשון באמצע. בסדר? אימון מאוד נחמד להחליף פעם הלשון בצד אחד, פעם הנה יחד, ואנחנו משתמשים בפאקר או בלשון קדימה או בעלה של המפוחית, ופעם הלשון בצד שני. אפשר להתאמן למשל כשעולים שהלשון תהיה בצד הגבוה, וכשיורדים היא תהיה בצד הנמוך. ובכלל לא לעבור דרך האמצע, כדי כביכול להקשות. ואלה תרגילים שאפשר לעשות כשאין מה לנגן, כשיש מה לנגן, שרוצים לשפר את הטכניקה, וזה מאוד מאוד, אני מנער כי יש הרבה רוק עכשיו, בגלל הקטע הלשוני, אבל זה מאוד עוזר אחר כך לדברים של כיפופים של כמה צלילים ביחד, בכלל של כיפופים, הלשון מתחזקת מבחינת להבין איפה המפוחית, מבחינת לדייק בצלילים, אני עכשיו לא הייתי מדויק, זה גם לא מפוחית שאני רגיל אליה, במקרה לקחתי כי זה C, כדי שתשמעו צלילים של C, קודם ניגנתי על F, שונה לגמרי, יותר רחבה קצת, וזה היה לי מאוד נוח. בכרומטית מאוד חשוב לנסות את זה, כי בכרומטית זה הצליל הכי נקי ונעים, ועם הד של הפה מגיע כשאתם שמים את הפה בתוך המפוחית והלשון הולכת לצד אחד. ונגני כרומטית יותר מנוסים כבר מתחילים להשתמש בטכניקה הזאת ולנגן בכל האפשרויות של נגינה שלהם בשיעורים, של צלילים בודדים, ולא רק באפשרות אחת, או עם לשון או עם פאקר. טוב, מקווה שזה מעניין אתכם. אימון נעים, נגינה טובה.